בוא תתיקה, חלק אחד. אנחנו עכשיו באיקאה, ואנחנו עושות בלגן, אנחנו הולכות לחבב להם את החלק. סתם, לא. יו, מי שרוצה מרה כזאת? כן. אין לך מרה בחדר. תיק, לתיק. יו, איזה נוף. אימאלה, זה נראה אמיתי. פה יש לנו סלט. כדאי לפתוח. אימאלה, פותחים את זה. מעניין. בוא נחרב להם את החנות. ארטיקים. כזה סלון בדוקי על הילדה שלי. אך, סיבוני. מישל, מה זה? זה קצת מתאים לפה. עבדנו את המשפחה שלנו. איפה היא? יו, יש פה בית. מישל, זה לתצוגה בלבד. הנה הטלפון שלי. לא, זה נפגע. זה בכלל תקוע, מישל. איזה חמודים. Oh my goodness. קלטו את זה. מלא, זה נראה אמיתי, אתה פה. כדאי לפתוח, אז פותחים. אימאלה. מישל, לאן הולכים? להביא מטר. בוא ניקח כמה. אני הולכת. מה זה? הגרטל. וואו. את לטלוויזיו. והטאבלט שלנו. בוא נראה סרט עם פופקורן. יש לך? משימה באופק. כדאי לפתוח. שלא נפתח. את חיים לציפורניים. יו, איזה גאונה אני. ון מוצרים, בטח. מה קרה לך ברגל? פוט. זה אבל לא מתאים. סבבה, ישן שלו. די לפתוח. פתוח. עם קופסאות. בואי למראה. סאוביה. של מה אנחנו עושים? קטע לאימא. אימא ניבלת?